טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח בירושלים בירתנו הנצחית והשלמה. ערב טוב לכולם, רק בשורות טובות. לא לדאוג, הכל יהיה בסדר. רגע, לא עם הידיים, אני כל פעם שוכח, אמרו לא לדבר עם ידיים, לא לעשות תנועות עם הידיים. אין מה לעשות. בבונים, מהקריות. לא הולך יחד, זה רק ככה. זה מה יש. אנחנו עם ישראל, עם ישראל אוהב לדבר עם הידיים. תמיד זה ככה. כשאתה הולך בחול ומטייל ואתה רואה אנשים עושים ככה, אתה לא רוצה, אתה יודע. אתה יודע שזה מהידיים. עומת נציג את האורחים שלנו וגם, ערב טוב לך, אדוני, נפתלי בנט. אני לא אפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה גם לא ברוטציה, ואתה צריך להתחייב שאתה לא תקים ממשלה על קולותיו של מנסור אבס מהתנועה האסלאמית. אני אחתום, אני אשאיר פה את המסמך לחתימה שלך. בנט! בנט, ערב טוב. החותם מספר אחת בישראל. איי, איי, חותם עלינו לחלותינו. מה לעשות? ככה זה. אלי ורד חזן, ערב טוב. אתה יודע מה הוא מזכיר לי? ערב טוב, כמובן. הוא מזכיר לי עם חגה בסנוקר, שחנוכה אומר, הצ'קים שלנו אף פעם לא חוזרים. לא חוזרים. אז הנה צ'ק שחזר ביג טיים והפיל מדינה שלמה. האמת שבעניין צ'קים אני חושב שהצ'קים שלו לא חוזרים. אם הוא מחלק צ'קים, יכול להיות שזה בפלטינום או מה שאני יודע. מתן פלג. מה נשמע, ערב טוב? בסדר, ערב טוב, אני יודע מה נשמע. תראה, לאן אנחנו הולכים? תראה, באים ארגונים כמו שלכם, שעובדים למען ארץ ישראל. יש רגבים, לא חסר, לא חסר עוד דוגמאות. ובסוף הם מקבלים ממשלה כזאת שאתה אומר, בוא'נה, שמה אנחנו עובדים כל השנים ואלה באים מחריבים את הכל. כן, תשמע, תראה, קודם כל אני חושב שכולנו הופתענו שהמבחן הראשון שלהם כבר בשבוע הראשון היה להם קשה לעבור, וזה כמובן הסיפור של החוק איחוד משפחות. אתה אומר קשה, עוד לא עברו אותו, לדעתי לא עוברים אותו. לא עברו אותו. לא עוברים אותו. הם עברו אותו, הם עברו אותו איכשהו, אבל זה העניין. מה לא בטוח? המחיר, שזה נראה שהם ישלמו פה למנסור אבס, התנועה האסלאמית, כדי להעביר אותו, עכשיו אנחנו בימין נרגיש מה... 300,000 אנשים בימין שלא הלכו להצביע ביום הבחירות, עכשיו הם ירגישו את זה. יתחילו להבין את הטעות הקשה. וצריך לזכור, 15% מהפיגועים שקורים בתוך ישראל של ערביי ישראל, מקורם במשפחות דור שני, כלומר ילדים, מנשים פלסטיניות, שערבים ישראלים הביאו ארצה. זה אחוז גבוה מאוד. זה אומר שזה חוק שעולה לנו בדם. אין לי מה להגיד. באמת, עצוב. מפחיד בכלל שזה עולה לדיון הדברים האלה. אני לא בטוח, כי תראה, היום יש, מחר יהיה פה רוטמן, אמרת, חבר הכנסת רוטמן, שהביא את חוק יסוד ההגירה לישראל, שזה חוק יסוד מאוד מאוד חשוב, ואני חושב שזה יהיה שעתה של האופוזיציה הרבה יותר משל הקואליציה, וגם של הקואליציה עצמה כמובן. היא אמורה להצביע בעד החוק הזה, לפחות המרכיבים הימניים. לא יעבור, מה פתאום? כי זה, אם לא ידנו לאופוזיציה השאר... לא, מת. אז אין בעיה, אבל זה בסך הכל חושף את הערבה של גדעון סער ושל נפתלי בנט ושל זאב אלקין מיודענו. זה מה שזה... ראיתם היום את המופע של אלקין? כן, אתה יודע, זה כל כך משעשע לראות אותו. כלומר, איפה היה כשהיו עברי מין, לא עלינו, על שרה נתניהו וכדומה? הוא נדם ושתק. עכשיו, לא שאני בעד מה שעשו לבת הקטנה שלו... אתה יודע, לא, אבל הייתי מצפה מאחד כמו לסתום את הפה. באמת, לשבת בשקט, אתה הלכת, בגדת בערכים, לא יודע איזה ערכים יש להם אלה שהולכים למכיוונים האלה, אבל בגדת בתפיסת העולם, כמו שציירת לנו, עשית כל מיני דברים, ובסוף באת מאחור, תקעת לחברים שלך סכין בגב, אני כבר לא מדבר על עם ישראל, תקעת לחברים שלך סכין בגב, פתאום יום אחד הוא קם, שבוע לפני זה הוא היה כאן באולפן, פרגן לנתניהו, שבוע אחרי נתניהו זה הדבר הכי רע שהיה פה אי פעם. ואתה מסתכל על על הדברים האלה, ובסוף אתה מצפה מאחד כזה לפחות אל תדבר. תשתוק, תמשיך. ואז הוא בא היום על הבמה ויורה לכל כיוון. אני חושב ש הסיפור הטרגי של הפוליטיקה בעת הזאת, בסיבוב הזה, זה העובדה שראשי המחנה הלאומי לא מסוגלים לשים את האמוציות בצד. כשהילד שלך מגיע הביתה ואומר שהוא לא אוהב את המורה, את הגננת, אתה אומר לו אין מה לעשות, תתגבר. ותכנס לשיעור, אין מה לעשות. ופה אנחנו רואים אנשים מבוגרים שאמורים להיות מאוד רציניים, לא מסוגלים לשים את האמוציות בצד. עכשיו, זה כל העניין, כי זה אנושי וזה בסדר, לא לאהוב את נתניהו, זה בסדר, אז אין עם זה בעיה. אבל בסוף, 30 מנדטים בחרו בו. ולכן, גם אם אתה לא אוהב אותו, אתה צריך לכבד את האנשים... זה לפחות 30, כי צריך לזכור שנתניהו קרא להצביע לטט, ואם הוא לא היה קורא, היו עוד מנדטים בליכוד. נכון, תוסיף גם את ש"ס, שהיה ברור שהוא גם יצביעו לנתניהו. כלומר, זה גוש אחד. ש"ס הלך עם הטייטל הזה, הוא הולך כל בחירות. אני רוצה לתקן אותך רק מתן במספרים, לומר את הדבר הבא.
זה 59 שלא פסלו את נתניהו, ולא נעים לומר או כן נעים לומר, כולל רם שלא פסלה את נתניהו. כלומר, מנסור אבאס אמר לפני הבחירות שהוא לא פוסל את נתניהו, היה פה 63 מנדטים פוטנציאליים, זאת האמת. כלומר, הרוב לא פסל את נתניהו. ולכן אני חושב שהיה עדיף אם הם היו יורדים מהעץ הזה, אגב, באמת. שוב, אני חושב שיש מקום אולי לתקווה חדשה, כי עוד מפלגת ימין שעושה משהו, אבל אולי טיפה שונה, לא יודע, לא יודע איך אפילו להסביר את זה. אבל עצם העובדה... של גדעון סער, לא מעבר לזה. כן, אבל בסוף, באמת, זה מה שמטריד אותי במה שאתה אומר, כי קנאה אישית זה גם, זה משהו אנושי, ו-30 מנדטים קיבלו באופן ישיר, וכמו שאתם אומרים, כמעט 2 מיליון מצביעים, הצביעו של גוש נתניהו. אז תכבד לפחות את החברה, את העם, את הכמות הזאת, וביקורת כלפי נתניהו יש, אני לא אומר ש... אתה צריך להבין מה המטרה של גדעון סער ושל בנט. גדעון סער ובנט הבינו שהם לא הולכים להיות ראשי ממשלה דרך גוש הימין. בטח לא דרך הליכוד. סער הרי הוא בסלו פריימריז, ולדעתי, הם החליטו לפרק את גוש ימין, וזה מה שהם עושים כרגע. טוב, אלקנה, מושיקו, אסנת, יריב, כמה... יש פה מילה אחת שרצה ברשת, אתם יודעים מהי? מייקי. לא, מייקי זה סיפור אחר, אלשיך. אלשיך, כולם עם אלשיך, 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 והנה בדיוק איתמר בן גביר מוציא הודעה בעניין של אלשיך, והוא כותב בתגובה לחשיפה הערב כי המפכ"ל לשעבר רוני אלשיך היה יועץ הסתרים של הדגלים השחורים. מסר יושב ראש עוצמה יהודית חבר הכנסת בן גביר, כך הוא מוסר. תמיד ידענו ואמרנו שמדובר במפכ"ל פוליטי שפעל לפי אג'נדה פוליטית. היום מתברר שהמפכ"ל עבר שלב, הפך להיות סוכן סמוי נגד המשטרה שמייעץ לאנרכיסטים. מדובר בהתנהלות חמורה שרק מוכיחה שיש בישראל מדינה בתוך מדינה, שבבחירים בעלי כוח מנהלים אותה מאחורי הקלעים. על ראשו של אלשיך יונף מעטה דגל שחור וחתם מלוכלך של מעורבות נסתרת כסוכן כפול נגד המשטרה. יש חוק. כך הוא אומר, אבל רק רגע, רק אני רוצה עוד דבר, כי אולי מי שלא יודע, כאילו, מה מדובר. אז חשיפה של עומרי מניב הערב 13 ש... רוני אלשיך יעץ לדגלים השחורים איך לפעול בהפגנות בבלפור, איך לעקוף את המשטרה, כל מיני דברים כך על פי הפרסומים. ואני חייב להגיד כאן עוד נקודה. בואו נעשה לזה קצת פרשנות. ההפגנות בבלפור, על פי המשטרה, על פי כולם, נעשו בניגוד לחוק. גם היו בלתי חוקיות. לא קיבלו רישיון. 90% מההפגנות לא קיבלו רישיון. לא קיבלו. אני לא מדבר על האוהלים ועל כל הדברים שם. על משמעי. ובא מפכ"ל המשטרה שרק לא מזמן סיים את התפקיד ומסייע להם, לאלה שעוברים על החוק. אבל... זו הזיה. עזוב רגע את הקטע של נתניהו. בואו רק נדבר על הנקודה הזאת. הזיה. הזיה. זה פשוט עבירה. לסייע לאלה שעוברים על החוק. זו עבירה על החוק. זה לא רק זה. אנחנו צריכים לזכור גם שהיו מפגינים שרצו לפרוץ אל תוך הבית. אתם זוכרים את זה. הוא ידע מזה. הוא היה חלק מזה, גם בצורה פסיבית. אולי הוא תכנן? מי אני לא יודע, לכאורה, אנחנו לא יודעים. סימן שאלה. האמת שהוא מכיר את הכניסה. לא יודע. תראה, קודם כל, אני חושב שצריך לבדוק את החוק מבחינת חוק צינון. כלומר, יש לנו פה מפכ"ל משטרה, שתוך כדי תופעה... פועל כבר פוליטית. הדגלים השחורים זה תופעה שהייתה בזמן של המפכ"ל, של רוני אלשיך, ואז הוא עוזב את תפקידו, ומה, הוא פתאום מחליף צד ומתחיל לייעץ להם. כלומר, פה צריך, בכלל, אני חושב שפרקליטות המדינה חייבת להתערב, למרות כל מה שאנחנו חושבים עליה. אני יש לי פרשנות על פרשנות. והיא? שאם הייתה כמה ממשלת ימין, והיו מטפלים בנושא של מנדלבליט, והיו מטפלים בכל הנושאים האחרים של מערכת המשפט, אלשיך ואדון בני גנץ היו מוזמנים לחקירה. בעיניי זה מה ש... והאינטרס של אלשיך, לכאורה, להפוך פה, להעלות ממשל ששייך... לא, במילים אחרות, חברים, חבריו של סגלוביץ', אדון גנץ, כל החברה האלה. ואז אני נקי, לא יודע, אני עושה אחד ועוד אחד מאוד פשוט, כי היום בישראל הכל אפשרי. אתה יודע, יש כל כך הרבה ביקורת בתקשורת על הביביסטים. כן, הביביסטים, הם תמיד זה, הם אומרים על אילת שקד ככה, אומרים על נפתלי בנט ככה, אומרים על המפכ"ל, אומרים על מנדלבליט. בינתיים הביביסטים צדקו בהכל. בהכל. צדקו בהכל. על הצוללות, אמרו זה יקרות. הכל, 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 הכל. שקד, כל פעם שתקפו אותם על שקד. כן, כולל לשך. כלומר, הבא בתור זה מנדלבליט. אתה יודע אבל למה גם תקשורת השמאל, תקשורת התעמולה, אני קורא לה, כל הזמן מדברת על ביביסטים. איפה שלא מסתכלת, יש ביביסט. כל המדינה זה ביביסטים. רוב המדינה. תראה, יש ספר שסיימתי לקרוא אותו היום. תגיד, יש לך זמן לנשום? אתה כל היום קורא ספרים. זה חשוב מאוד. ידע זה כוח. אתה יודע, תולעת שיוצאת לאור, אומרים לה, תלכי רגע לך, אז אני תלמידי. כן. אז זהו, ספר מאוד מאוד חשוב. מחר תעלה ביקורת באתר מידה, שהוא אתר חשוב בפני עצמו. אני שם אותו לצד מייקי ישראל היום, ערוץ 20 וכדומה. בשם סוכני בורות, זה בסט סלר של הניו יורק טיימס,
אחד הספרים באמת הכי טובים שקראתי, סלע מאיר ושיבולת, הוציאו שורה של ספרים, נדמה לי שזה הספר הכי חשוב, כתב אותו מרק לוין, יהודי רפובליקני, שהיה אנטי טראמפ, כלומר הוא תמך בטד קרוז ב-2016, הפך להיות תומך טראמפ מושבע, הוא מספר שם איך התקשורת האמריקאית משקרת, מבזה, מפלה. תביא מחר בבוקר את הספר ככה. אני אפרט יותר מחר בבוקר. ספר חובה, יש סליחה, יש הרבה מה ללמוד ממנו, ואני בא ואומר, חברים, צריך לעשות זה גם במדינת ישראל. להוציא ספר על התקשורת כאן, איפה היא הייתה, לאן היא הלכה ולאיפה היא התפתחה. אגב, יש באמת הספר עם הנדסי התודעה, נכון? של חנן עמיור, מאותה הוצאה לאור, שגם מתייחס לסוגיה. חשוב מאוד. כן, רחל אבוטבול, אני אקריא דווקא את התגובה שלה כאן, כי המון תגובות דומות ברשת, כל הזמן. המון פוסטים דומים. לילה טוב לכם, לצופים ולראש ממשלת ישראל היקר ביבי נתניהו. לבבות המדינה. זה לא יאמן. זאת אומרת, איפה שאתה לא הולך, אתה נתקל באנשים שמבחינתם ראש הממשלה הוא נתניהו, אז נכון שבפועל זה לא ככה, הם מבחינתם על הנייר ככה רואים את זה, אבל רואים בו מנהיג הימין, מנהיג רוב העם, גם ברגע זה. תסתכל, אני חושב שגם אלה ש... הם אנשי המחנה הלאומי ולא הלכו להצביע או הלכו והצביעו למפלגה אחרת, בסופו של יום מה שראינו פה עם הבליץ התקשורתי האדיר הזה, זה פשוט השתיק אנשים. אנשים פשוט נחלשו, הם התעייפו, אנשים אמרו די רק, שלא משנה מי נצח בבחירות, רק שיגמר הטירוף המוחלט הזה. כלומר, התקשורת שחקה פה תפקיד מטורף. תקשורת השמאל. כן, כן. תקשורת של השמאל, כן. למה? כי אנשים אומרים, די, אנחנו כבר לא יכולים עם הרעש הזה. חייבים להחזיר את המדינה לקדמותה. אבל איזה מדינה? בסך הכל המדינה בסדר גמור. אבל הטירוף... מה זה בסדר? מצוין. אדירים, מתן, יש פה הישגים. נתניהו השאיר הישגים יוצאים מהכלל. צריך לומר את זה. לא הכל, לא הכל. הרוב המוחלט. אתה רוצה בוא נפרוט את זה מבחינה עובדתית. תראה, שוב, אני לא... יש הרבה ביקורת גם על נתניהו, וצריך תמיד לומר את זה. אנחנו בתקופה שבבחירות רצו פה אבו יאיר, ומה שקרה פה במגזר הערבי שהשתוללו ככה בכל רחבי הארץ, זה כמו יום הכיפור של המודיעין הישראלי בתור ישראל. יש לנו היום גייס חמישי שאף אחד לא חלם עליו. והעובדה שראש הממשלה נתניהו ב-10 שנים האלה לא טיפל במגזר הערבי, זו טעות חמורה. אגב, במידה מסוימת, יכול להיות שזה מתכזז עם ההישגים שלו, אבל זה גם משהו שצריך לומר. סליחה, בוא נעבור פה על רק מבחינה עובדתית. בוא. בשנת 2000, בוא אז אם תרשה לנו, בשנת 2000 קבעו פה מאומות אוקטובר. אוקיי. אני זוכר למשל את גיא רייף שנהג כמו שצריך. ואז קמה ועדת אור נדמה לי, שפשוט הגבילה את המשטרה מלהגיב כמו שצריך להגיב. אני רוצה להזכיר לך, אתה גם בקי בזה לפעמים יותר ממני, שהיה פה שלטון שמאל בין 92 ל-96, בשנת 99, ששינה את כל השיח. הוא העלה את שיח הזכויות על חשבון שיח החיים. נתניהו נגרר לתוך זה, עכשיו תאהב את זה או לא, יש כאן 20% בקירוב שהם אזרחים ישראלים. נתניהו עשה כל מה שהוא יכול על מנת לשלב את האזרחים הישראלים האלה בחברה. זה הכל, זה מה שנעשה. אלה אזרחים שהם רופאים, רוקחים, כן, מעורבים לחלוטין, ואני בכלל לא מבין מה העניין, מה זה קשור לנתניהו? לא, ברור, תשמע, אי אפשר להסביר מדוע המגזר הערבי בא ושרף את המועדון. אין שום סיבה הגיונית מדוע הם עשו את זה, אבל כמות הנשק במגזר הערבי שיש היום, אין ספק. זה אומר דרשני. גם אני חושב, תראה, אני לא אוהב את האשמנו בגדנו על כל דבר, אבל המחנה הלאומי צריך באמת היום לשאול את עצמו, איך עושים את הבחירות? איך 300,000 איש לא יכולים להצביע? וגם שרי הליכוד, ולא מחנה, אתה אומר מחנה לאומי, איך אנחנו משפרים לאבא? בסדר גמור. אתה אומר מתן מחנה לאומי, בוא נמקד את זה, ליכוד. אני מדבר על הליכוד. על הליכוד. ליכוד, ליכוד נטו, לא באו להצביע. אל תשכח ששר לביטחון פנים, לא אמיר אוחנה שוקרים, לא הייתה לו תקופה כזאת ארוכה, אבל גלעד ארדן, שהוא נמצא בארצות הברית, שמע, יכול מאוד להיות, שגם הייתי אגב מצפה ממנו אחרי הפרעות האלה, לבוא אפילו לפרסם איזה שנייר עמדה, במה אני טעיתי. אנחנו נמשיך אחרי ההפסקה עם הרבה נושאים מעניינים, השאלות שלכם כבר. האולפן הפתוח, חזרנו, יש עכשיו קטע מעניין מאוד, שימו לב, רם בן ברק כותב, במדינה מתוקנת אין חסינות למי שמתעסק בטרור, פניתי היום לשר הביטחון בני גנץ בבקשה כי יקבע כי ארגון הגזעני להבה אינו ארגון טרור. חבר הכנסת איתמר בן גביר מגיב לו מיד בטוויטר,
וכותב, מציע שתתחיל בחברים שלך בתנועה האסלאמית, שבזכותם אדם קיצוני כמוך הפך ליושב ראש ועדת חוץ וביטחון. אתה יודע כמה ארגוני שמאל יש של אנרכיסטים שולחים ופוגעים בחיילי צה"ל ובחיילי צה"ל? עשרות ארגונים. ומסרבים להגיע לחקירות, שגם יש להם צווי מעצר, מצב פולק. נכון, יותן פולק, כן. יש המון דוגמאות כאלה. תראה, זה נע בין ספין לבין זה לא ספין, הם רוצים לחסל הכל בזמן הקצר שהם נמצאים פה. זה אגב, השמאל הוא תמיד ככה. מה זה הצופח הקדוש? זה יורים, ואומרים, זה קדוש כדי להציל את הדמוקרטיה. כן. לאהבה, ארגון טרור, זה מה שרוצה רם בן ברק. תראה, במשך שנים הם טענו שאנחנו רודפים את ארגוני השמאל. שאנחנו לא דמוקרטיים, שאנחנו סותמים פיות, והנה, הם עושים את זה, עוד לא התחלנו בכלל. כמו חקיקה פרסונלית. הפוסל במומו פוסל, זה מה שהם עושים. לחלוטין, רק שאיך אמרה לי חברה משמאל, בניגוד אליכם, אנחנו יודעים איך לשלוט. כן, הם יעשו את זה. בוודאי, זאת הסכנה. כי הימין הוא באמת טולרנטי, הוא סבלני, הוא מסוגל לנהל ויכוח. אין לו בעיה עם קיומו של שמאל לידו. לשמאל יש בעיה עם קיום של ימין לידו. השמאל עשה טיהור אתני באקדמיה, כל פרופסור קצת ימני העיפו אותו, ואז מתארים של תואר שני ומעלה, עוצרים מישהו ימני. בוא, אני אתכתב עם מה שאתה אומר. השמאל סגר את ערוץ 7, השמאל רצה לסגור את ערוץ 20. בעזרתם של אנשי ימין כמו בנט וליברמן, שהוא כאילו איש ימין, את ערוץ 20, הם רצו לסגור את ישראל היום, היה את חוק ישראל היום, לולא נתניהו כנראה זה גם היה קורה, וכולנו יודעים, אתה יודע, אני קורא בעיקר בטוויטר, ציוצים של עיתונאים. מה הם חושבים על תקשורת של המחנה הלאומי? איך הם מבזים, איך הם רוצים לפגוע, איך הם רוצים לסגור, ואוי ואבוי, אוי ואבוי אם ניתן להם להתחיל. כאשר יענונו. לכן אגב אני חושב... כן, הרבה וכן מייקי. כן? הכל יוצא. אמן. כל הזמן יוצאים דברים. שלא דבר על הצנזורה של נגד יאיר נתניהו בפייסבוק ובטוויטר וכדומה. לכן אגב אני חושב שאם המחנה הלאומי רוצה לתקן את עצמו באמת, הוא צריך לחזור לרחוב, לחזור לרחובות, ומי שצריך אגב להוביל את זה, זה חבר הכנסת המובילים בליכוד. אני חושב שצריך לעשות כל יום שישי וכל יום חמישי בערב, ממש עצרות, וללכת לדבר עם העם, ולדבר עם האנשים, כי אותך משתיקים בפייסבוק, ואותו משתיקים בטוויטר, לצאת לחוב. אז יש לכם מקומות לכתוב בהם, ברשתות החברתיות. להתנחל בלבבות. חנה כהן גם כותבת, ראש הממשלה שלי ביבי, זה פשוט מדהים. יעקב ישעיהו כותב, קבוע דודי אמסלם לתוכנית. תשמע, אתמול הוא נתן פה, קונטרול יש לנו דודי אמסלם קצת מאתמול, נכון? בואו תראו רגע שוב, נדבר גם על זה, הנה, לבקשתך, של בקשתו של יעקב, הנה. שגיע אותי הצביעות, הרי בסוף גם נאמר לאורבך, בסוף מסתיים התפקיד בעולם הזה. אמא שלי, יש לי אמא צדיקה. בסוף אתה עולה למעלה, פותח את השקית, אומר לקדוש ברוך הוא, זה מה עשיתי. מר אורבך, אתה תתבע גם על זה, על החילול השם הגדול. יש, רוב עם ישראל מתפלל בבתי הכנסת שתסתלק הממשלה הזאת מהארץ. אתה אחד ממנה. איך תסביר את זה? איך תסביר? מדהים. כן? אין מילים. מדם ליבו. מדם ליבו, והאיש עבר לא מעט. כדי שאתה יודע, מדבר הכי ישר וכבר לא מעניין אותו. אני חייב לספר לך אנקדוטה. כן. ב-2015 הייתי חלק מקמפיין הליכוד, והיינו צריכים להציג את החקים. אז התקשרתי לכל חק שלנו, היו נדמה לי 40 שהיינו צריכים להציג, התקשרתי לדודי אמסלם, לא הכרתי אותו לפני זה. הדבר הראשון שהוא רצה להתחיל איתו, אתה יודע, כל אחד מהחקים אמר לי, הייתי שר כזה, הייתי שר אחר. דודי אמסלם אמר לי, אני רוצה להתחיל באשתי, זיכרונו לברכה. ואתה יודע, זה נכנס לך ללב, הדברים הללו. נכנס ללב... עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אתה לוקח אנשי שמאל, עיתונאים משמאל, הם מתאהבים את דודי אמסלם. הם לא מתחברים לאותנטיות שלו, ובעיניי זה מאוד מאוד עצוב, כי בעם שלנו יש גם מזה וגם מזה וגם מזה, וכולם צריכים להיות מיוצגים, וזה בסדר. זה עם ישראל. זה גם היופי של הליכוד, שאתה באמת, אתה יכול עכשיו להתפקד, לרוץ בפריימריז, ואז כאחד האדם מוצא את עצמו, פתאום חבר כנסת משמעותי. להבדיל, כמו שאתה אומר, להבדיל ממפלגות כמו יש עתיד, תקווה חדשה, זה כמו קליקה כזאת, אם אתה מקורב לצלחת, אז הזמינו אותך. זה לא אותנטי. לא רק זה, פעם הייתה הוועדה המסדרת. שמע, פעם חקרתי את זה, זה מרתק לחזור על זה. הרי איך נראית הכנסת פעם, ואני לא מתכוון לחזור פה לעדות, זאת לא המטרה, אני מתכוון להראות איך השתננו לטובה. רוב הכנסת הייתה אשכנזית, הייתה אליטיסטית וכדומה. היום הכנסת שלנו היא הרבה יותר מגוונת, מסיבה מאוד פשוטה. הדמוקרטיה הישראלית התפתחה מאוד. שימו לב גם מה קורה במפלגות דמוקרטיות, שמאוד אוהבים להשמיץ אותן, כמו הליכוד, כמו העבודה, כמו אחרות. הן נותנות יותר... יש גם עוד עניין שלא מדברים עליו. שמה? יש עוד עניין. אם בוא נלך 40 שנה אחורה, בסדר?
אתה מדבר על הגיוון, וכן, כן. 40 שנה הרבה אחורה. הרבה יותר יפה. 40 שנה אחורה, מקלטי הטלוויזיה, אני בכוונה אומר את זה בצורה הזאת, רדיו, הכל היה יותר במדינת תל אביב. פריפריה נכון. לא היה כסף. נכון. היום כל אחד יש לו סלולר. הוא רואה מה זה אומר, ומה זה אומר, ומה נכון. זה אומר, והדבר הזה חיבר המונים, כדי להבין, אגב, כולל חרדים, כי הרבה יש להם טלפון קשר, ובכיס השני לא קשר. אני רואה אותם במייק. ברור. יש הרבה. אז... זה הדבר הזה חיבר את כולם כדי להבין. היום אין יותר שמה ששומעים בתל אביב לא יודעים בקריות או בבית שען או אני לא יודע איפה. נכון. והדבר הזה בעצם גרם לכך שאנשים יודעים בדיוק מה קורה. זה גם גרם לדבר לא טוב. מה לא טוב? ש-280 אלף ליכודניקים שיותר מדי טוב להם. יותר מדי. כי יש להם אייפונים ויש נגיד גם אנדרואיד שלא יגידו שאני עושה פרסומת ויש לכל אחד שני כלי רכב והוא כבר חושב על הבית השני שהוא יקנה נכון לא כל העולם כל המדינה ככה אבל יש הרבה שטוב להם המדינה הזאת טוב אם אתה היום נוסע מקריית-אתא לירושלים בשעה ו-20 במקום לנסוע שעתיים וחצי מכביש 6 אתה אפילו לא עוצר בדרך ואני צוחק על התל אביבים שנוסעים לחולון אז יש פה דברים ש נתניהו השם בטוב הזה, כן? השם... לא, אבל יש פה... אני אומר את זה במרכאות. אבל יש אנשים שטוב להם ומשארים בבית, בחירות אחרי בחירות, צריך לומר את האמת. אתה גם צריך לראות את מי זה מפחיד. ברגע שהעם מדבר עם עצמו, והוא יכול לייצר לעצמו גם תקשורת ופרספקטיבות מסוימות... זה כלי התקשורת הכי גדול זה עם. זה הרשת החברתית. זה כלי התקשורת הכי גדול. למי שאנחנו קוראים לו הדיפ סטייט, הקבוצה האליטיסטית שבעצם מנסה לנהל... ואז זה סוגר את פיות מאחורי הקלעים. בואו אני ארחיב יותר מזה. אתם מכירים את ברוך קימרלינג אולי? היה סוציולוג? כן. הוא המציא את המילה אחוסל. אחוסל זה אשכנזי, חילוני, ותיק, סוציאליסט ולאומי. נדמה לי זה החמישה. והוא כתב את התזה שלו, או לפחות דיבר עליה בשנת 2001 שאני קראתי אותה. ומה שקורה... זה כבר לא מדינת האחוסלים, אלא זה מדינה מרובת דעות ומגוון דעות. עכשיו, מי שהיה פעם האליטה, מאבד את הכוח שלו. ומה קורה כשאתה מאבד את הכוח שלך? אתה לא מוכן לקבל את זה. זה בעצם השמאל הישראלי. ומה הוא עשה? ברגע ש... לא, מאבד את הכוח, אתה נלחם בכל הכוח. נכון, אתה נהיה יותר קיצוני. אגב, יש, אם דיברנו על ספר, יש ביוגרפיה מרתקת שכתב אבי שילון, הוא כתב בזמנו על בגין, זה יותר מפורסם, הוא כתב גם ביוגרפיה על יוסי ביילין, שבו הוא נכתב במפורש, שבתחילת שנות ה-90, הבין ביילין והבינו אחרים בשמאל שהם מאבדים את הלגיטימציה הפוליטית. ומה שהם עשו, הם העתיקו את מוקדי הכוח לבירוקרטים ולמשפטנים במודע. מה לי עצוב? שדווקא אנשים מתוך הליכוד, כמו דן מרידור, כמו בני בגין, עזרו להם, מבלי להבין את המשמעויות המרחיקות לכת והנוראיות של הדבר הזה. נכון, חלק מהדברים באמת נעשו, אני חושב, מתוך איזושהי תמימות. גם חוק יסוד כבוד אדם וחירותו היה במשמרת של הימין. לחלוטין. אבל שוב, זה כי... אבל להגנתו של הימין בעניין הזה, אני באמת חושב שהימין בתפיסה שלו, השמרנית, הלאומית, הוא משחק הרבה יותר הוגן. הוא לא מחפש לדרוס אף אחד, ואז כשהשמאל עולה לשלטון, הוא דורס. אני אתכן גם, יש פה... מה שאנחנו רואים עכשיו על להבה, הרדיפה הזאת כלפי להבה, אתה תראה את זה עוד על הרבה ארגונים, כולל אם תרצו. כן, אין ספק. גם אליכם מגיע. ברור, אין לי ספק. כבר ניסו. כבר ניסו. ממשלת הימין, עכשיו זה בכלל מתכוננו. כן, נכון. מתכוננו. טוב, קצת תגובות, בוא נלך לפי סדר ככה מה שנופל לי. אורלי מרוז כותבת, ראש ממשלתנו יקר ואהוב בנימין נתניהו. שוב אלינו הכי מהר שאפשר ותציל אותנו מוכרי ישראל. הלאה, יפה צילנסקי, צריך להראות כל יום את השקרים של בנט כמו שמראים פרסומות. טוב, זה קורה גם ממילה. עוד מעט, יש לנו זמן עוד לבנט, אנחנו לא נשכח. יהודית סרויה, ביבי זו אהבה בלב. אתם לא מבינים, אחד אחרי השני, אני קורא לפי סדר. שרית כהן, איזו בדיחה כמו חלום רע, ראש ממשלה עם 6 מנדטים. בנימין נתניהו ראש הממשלה שלנו, והיא שמה מלא אייקונים של מלך. טוב, רק ביבי רגע. ראש הממשלה שלי, מירי גורי. חבר'ה, זה מה שקורה ברשת החברתית. אגב, התופעה הזאת של ראש ממשלה עם 6 מנדטים זה בעייתי מאוד, כי מחר יבוא ליצמן, לצורך העניין, כן, נכון. ליצמן, ויגיד, אני גם רוצה להיות ראש ממשלה, לי יש יותר מ6 מנדטים. ואז מה תקשורת? תגיד, החרדים, הסחטנים. אני בלי להעליב, תמיד היום אומרים על מכבי פתח תקווה שמכניסים את האוהדים במונית, של בנט יותר קטן. הם יכולים לצאת סוף שבוע, כל ימינה ביחד, ברכב אחד. נכון, איזה מגניב. הליכוד באוטובוס, הם ברכב. שתבינו ככה את ה... את ה... מתן, אני אגיד... לא יאמן. בהקשר למה שאמרת על החרדים, אבל במשך שנים תקשורת השמאל תראה את החרדים כי, אתה יודע, מוצצי דם, התיאור זוועתי. עכשיו, מנסור עבאס לקח 50 מיליארד. בסדר? טוב, לא טוב, לא נכנס לזה. שים לב להיפוך בתיאור.
כלומר, כשאתה קורא עיתון הארץ, ואני קורא את עיתון הארץ, מסביר לך כמה זה טוב, וכמה זה נהדר, וכמה זה נאצל וכדומה, אבל במשך שנים תיארתם את החרדים שלקחו סכומים, וזה בסדר וזה לגיטימי, בשפה הפוכה לחלוטין. כן? שפה הפוכה לחלוטין. רגע לפני שנעזוב, יש לנו עוד פעם בנט? אני חייב, אני חייב. חייב, הבטחתי ליפה צילנסקי. ביקשה. אני לא אפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה גם לא ברוטציה, ואתה צריך להתחייב שאתה לא תקים ממשלה על קולותיו של מנסור עבאס מהתנועה האסלאמית. אני אחתום, אני אשאיר פה את המסמך לחתימה שלך. וואלק, בנט, וואלק, וואלק, וואלק. כמה שקרים, גם את המסמך הוא לא ישיר, הוא גנב אותו ישר. זה אמיתי, לא ישיר. מזלנו שאתה יודע, הייתה אומנטציה. למה הוא לא ישיר? למה? פחד שנתניהו יחתום. אתם לא מבינים מה הולך פה, מה... אבל יש פה דוקומנטציה, וראות. התוכנית שלו היא רב שלבית. מה יקרה אם, ומה יקרה אם, ומה יקרה אם, אני בכל מקרה לא יושב איתו. בשום צורה ובשום דרך. זאת הייתה התוכנית שלו. נחש פוליטי, אבל יש נחשים שהם צפה, זה כולה זאמן קטן, אבל הצליח. בסדר, נראה כמה זמן ההצלחה הזאת יימשך, מתן פלג. תודה רבה. תודה, תודה רבה לך. רצה להגיד עוד משהו, אבל... כן, רציתי... אנחנו שישה, אנחנו שישה מנדטים, אין לנו זמן. אני לא חושב שנפתלי בנט, אחרי השנה הזאת שהוא יהיה ראש ממשלה, הוא יחזור את ראש ממשלה אי פעם. לא, הוא לא חוזר בכלל לפוליטיקה. כן, נגמר לו. אלי ורד חזן, תודה רבה גם לך, נפגש בבוקר כאן. בהחלט. בוקר טוב, ישראל. תודה רבה גם לכם, חברים יקרים. המשך צפייה מנה, ורק בשורות טובות, והעיקר, לא לפחד כלל. ביי ביי.